שלום, אני אסף הוכמן מאקבן, רוצה להראות לכם איך עושים לולאת שמינית. אני לוקח לולאה בקצה החבל, מצייר איתה שמונה, דבר ראשון עיגול, לא מכניס מלמטה, מוסיף עוד חצי סיבוב ומכניס את הלולאה בתוך הלולאה מלמעלה. חשוב מאוד בקשר שלא יהיו פיתולים. את החלק העליון אני מקפיץ מלמעלה ומושך אותו כדי שהקשר ינהל. אין לי פיתולים בחבל, ולכן הקשר טוב יותר. פרינט.